שהרצון העליון יהיה גלוי. ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוקים, אז אומרים בחסידות שזה לא סתם אלוקים. אלוקים זה מידת הצמצום. אז יש הרבה צמצום. אבל האלוקים זה הכוונה שבצמצום, בהי הידיעה. זה שורש הצמצום. שהצמצום הוא בשביל הגילוי. והכרה ודאית שההתמודדות היא בשביל להאיר, והחושך הוא בשביל האור, ושהחושך עצמו זה אור. אז את ההכרה וההרגשה הזאת מקבלים ממשה רבנו.